מפקד המרחב בתת-ניצב רוני עטיה, אתה, זה לא פעם ראשונה שאתה מגיע לביתו של מג"ד חלבי. בוודאי, אנחנו מגיעים לפה לא רק אני, כל צוות החקירה, גם כדי לעדכן את המשפחה וכדי לתמוך. אנחנו נמצאים בכל התקופה הזאת עם צוות שעובד, מקבל חומרים. התיק הזה הוא לא תיק שנמצא על המדף אצלנו. חשוב לנו לשמור על הקשר הזה עם המשפחה, כדי שהם ידעו והם יהיו בטוחים שכל הזמן אנחנו מנסים לעשות הכל כדי להביא לפתרון הסוגיה הזאת שנקראת מג'די חלבי. יש לנו עניין להחזיר אותו למשפחה ולבית ההורים, ונעשית הרבה מאוד עבודה, לא רק שלנו, גם של הצבא. אנחנו, כל מה שאנחנו יכולים לעשות, נעשה. עכשיו, אתה רוצה להתייחס רגע למכונית תופת בצ'קפוסט? האירוע של מכונית תופת, מדובר על עשרות קילוגרמים, שאנחנו כרגע חוקרים את הפרשייה הזאת יחד עם השב"כ, יש צוות משותף. עדיין לא כל הדברים האלה נבדקים, זה שהגיע לשם זה לא טוב, לכן אנחנו צריכים לבחון כיצד היא הגיעה, איזה מסלול הרכב הזה עשה, ואני מאמין שעם הזמן יהיה לנו תשובות גם לדברים האלה. טוב, תודה רבה, אדוני. בבקשה. נזמי חלבי, אבא של מג'די חלבי הנעדר, דיברנו עם מפקד המרחב רוני עטיה, והוא אמר, התיק הזה לא מונח על המדף, אתה מאמין לזה? כן, אני בקשר איתם, ואני נפגש איתם מדי חודש, כל שבועיים, שלוש. אני קיבלתי הבטחה משאול, ראש הצוות, שהפגישה הראשונה, מג'די, זה הבן שלי, ובאמת העניין הוא יותר רגשי אצלם. זה הצוות, הם עובדת באמת. אנחנו עוקבים אחריהם, בודקים מה שקורה, עושים עבודה טובה מאוד. אוקיי, עכשיו, זה לא פעם ראשונה שהוא מבקר פה, ומה הוא מביא לך הפעם? מה הוא מביא לך? היום הם באו באמת להתקן אותנו, שמעת מה דיברו, מה קורה בחקירות. אנחנו, יש מידע, ועכשיו אני גם מסביר לחבר'ה פה, שדיבר, אם שמתם לב, שיש פה משהו שאסור לדבר עליו, סודי, ובתיק של מג'די יש תקווה, והם מקווים, ואנחנו גם כולנו מקווים שיהיה בשורות טובות. סמי חלבי, אתה רוצה רגע להתייחס לאירוע שאתם מכינים? כן, אנחנו מתכוונים להקים פה אירוע ב-26 למאי, כאשר המטרה של האירוע הוא, יש לו שתי מטרות, מטרה חינוכית וספורטיבית, כאשר מבחינתנו הקהל היעד שלנו זה הצעירים והצעירות וחברי תנועות הנוער, כאשר אנחנו נבצע צעדה בדלת אל כרמל אל מקום מרכזי באנה פיטנס בקאנטרי קלאב. שם אנחנו נקים אירוע, נפריח בלונים וגם יונים, על מנת כל האירוע הזה שאנחנו עושים אותו, על מנת להפיח כאן תקווה לנזמי ופעמי ולמשפחה, שהאנשים, כולנו יחד איתם ואנחנו תומכים בהם. ומכאן אני מבקש דרכך לכל מי ששומע אותנו ואנשי דלת אל כרמל ועוספיה, שישתתפו איתנו. וכאן התשובה לשאלה מה אני יכול לעשות למען המשפחה הזאת, כאן התשובה, לבוא ולהשתתף, לצעוד איתנו בכביש ברחובות. אנחנו נעשה את זה אירוע היתולי, המוני, כאשר מבחינתנו כל אחד, כל אנשי דליה, ילדים, צעירים, צעירות, זקנים, שכים, נכבדים, כולם מוזמנים ליום הזה. החל משעה 4, אנחנו ב-26 במאי, החל משעה 4, נקודות הזינוק יהיו במוחרקה, בצומת המוחרקה, מצומת יש, מבית ספר יסודי ג' ואבו בראים. אנחנו נפרסם ואנחנו מקווים שכולם ישתתפו. אני מצטרף לדבריו של סמיע. את האמת, זו בעיה מאוד רצינית. בעיה מאוד רצינית. בעיה למשפחה, בעיה לחברה. המשפחה סובלת, כי היא לא יודעת מה הגורל של הבן. אנחנו, הבעיה שלנו שאנחנו לא רגילים לזה החבר'ה שלנו, אלה שמטפלים, לוקח להם יותר מדי זמן. נכון שהצוותים לפעמים מתחלפים. המורכבות של הבעיה. הצוותים לפעמים מתחלפים. אנו, אין לנו. אבל התיק של מג'די חלבי. מידע יותר טוב מה שיש לכם.
אתם יושבים על התיק, אתם מכירים את ה... אני מקווה שיהיה לכם קירור חדש. יש דברים... כן, אני מקווה. שקשה לנו לדבר עליהם, כי הם נמצאים תחת חקירה, אבל נכנסים פרטים, והפרטים האלה נבדקים על ידי הצוות. וחשוב שאתם תדעו שאני מדי חודש, חודש וחצי, אני יושב בעצמי עם צוות החקירה, ואני מקבל עדכון על מה קורה, איך מתקדמים, מה עושים. גם מפקד המחוז עושה סטטוסים שלו, וגם מקבל ומבקש עדכונים, ככה שאתם יכולים להיות לפחות בדבר אחד בטוחים, שהמשטרה עושה 100% מאמץ. 100% מאמץ אנחנו עושים, וכל שביב מידע ושחזורים, גם שחזורים של הרבה שנים אחורה, שזה לא פשוט, שזה לא קל. כל דבר שצריך להיבדק הוא נבדק. ואני חושב שבאמת הגענו למצב שאנחנו מרגישים חלק מהמשפחה. אנחנו מרגישים כמי שרוצים להביא את מג'די חזרה. ואני אומר לכם, עושים פה מאמצים של יום ולילה, ויושבים אנשים ובודקים דברים ומתייחסים לכל דבר. ובעזרת השם, מי ייתן תקווה שזה יוביל אותנו לאיזשהו מקום. נשאר. אז אנחנו באמת מכבדים גם את האירוח שלכם וגם מה שהאימא מרגישה. אנחנו מתייחסים לכל הדברים האלה ברצינות רבה מאוד. וכל מה שנוכל לסייע, נסייע, כדי לעלות לסדר היום את הנושא הזה. אני חושב שדברים שאתם מתכננים לעשות אותם מאוד חשובים. ואשי פה, ואנחנו ניתן לכם את כל הסיוע הדרוש. אם תצטרכו לתגבר אותו, נתגבר אותו פה, כדי שבאמת האירוע הזה יישמע ויצליח. תודה רבה. אז אני לא רוצה להוסיף הרבה. בדיקות שצריך לעשות ודברים נוספים. הצוות שמונה זה הצוות של סולומון, כאשר מי שעוסק בעיקר בכל הנושא זה אפי. אפי גם לא רק שריכז את כל התיק, אלא גם פתח אותו מחדש בשיתוף הצוות הנוסף. גויסו שני מתנדבים.